שלום לכולם, אני בדרך כלל, בסטטוסים שלי, הלייקים האמיתיים שאני מקבל זה הלייקים שאנשים פוגשים אותי ביום יום. אחד הסיפורים המעניינים שהיה לי זה התנים שכמעט תקפו אותי פה. אז ככה, אנחנו נמצאים פה ליד הטיילת של קריית אתא, אוקיי, תחילת הטיילת. ויש פה שביל שמוביל בדיוק לטיילת למטה, אוקיי? אני יום אחד, באחד מוצאי שבת לפני חצי שנה, בקיץ 2012, ירדתי פה, עברתי בנשביל הזה לכאן, הייתי עם MP, אוקיי? אני פתאום שומע שאני פה עם ה-MP, אני שומע רעש חזק ואני שומע MP, זאת אומרת זה עקף את ה-MP שלי. אני רואה את ה-MP, אני שומע צווחות של תנים. עכשיו עדיין לא פחדתי, אוקיי? אבל זה עדיין היה רחוק. אבל כשהגעתי לשביל פה למטה, אני שומע צווחות מימיני ומשמאלי לשביל, וזה היה ממש מפחיד למה אף אחד, גם מכונית אחת לא עברה פה לידי. אז זה היה נראה כאילו עוד שנייה קופצים עליי. ואחרי זה המשכנו ופשוט אמרנו, ברוך שיצאנו בחיים. אז הגענו למטה וזה היה כאילו נס שאני נראה לי חי באותו יום, והייתי בלי נשק חוץ מה-MP שלי ואולי מפתחות של הבית וזהו. וזה היה 12 בלילה, ככה זה היה מאוד מפחיד, ולכל אלה שמשחקים לי אותה אמיצים, שאיזה פחדן מטענים, אז 12 בלילה נראה אתכם פה לבד. זה השביל שכמעט תקפו אותי, זה הירידה לטיילת שבו הייתי. כאן מימין היו תנים, עכשיו זה הכל נראה ירוק ויפה, אבל לפני כן היה פה הכל שיחים. ובצד שמאל של השביל גם היו פה מלא שיחים, זה עכשיו ירוק בגלל הבחירות שראש העיר כביכול משקיע ועושה את האזור יפה יותר. וזהו, אני פה הייתי בשביל לבד, ואתם רואים שמכוניות עוברות פה כל רגע, אבל ב-12 בלילה פתאום אף אחד לא עבר, אז זה היה מאוד מפחיד, וזהו, זה סיפור יפה.